על מה אתה חושב כשאתה עובד? זה הרי תהליך נורא ארוך. כשאני עולה על הרעיון, לפעמים האבן שוכבת לי על השולחן חודשים, אבן הגולמית, 2-3 אבנים, ואני מסתכל עליהם ולאט לאט חושב איפה, מה אני עושה איתם, מה מדבר עליי בתוכם. וכשאני עולה על רעיון מסוים ואני מתחיל לעבוד, אני בתוך הפסל. אני מתעלם הכל. לפעמים אני לא מסוגל, לא הולך לא לשתות ולא לאכול במשך 6 שעות, כי אני רץ אחרי העבודה. אתה יודע שרוב הפיסול באבן הולך קצת, ויש לי תחושה יורד. הדור הצעיר כמעט לא מפסל באבן. רוב הפסלי אבן הם מהדור היותר קודם. היום אנשים הולכים לפיסול במתכת, בעת, שילוב של חומרים, בדים, אבל מי שמכיר את העבודה באבן היא כל כך מיוחדת, היא כל כך יפה. האבן היא חומר גלם נפלא, מאוד ידידותי, קשה אמנם, פיזית, אבל מוחם. תראה, באיזשהו מקום פסיכולוגית, זה האדמה שעליה אנחנו עומדים. האדמה, החול והאדמה והאבן. זה היה תמיד ויהיה תמיד. אבל היופי שאתה לוקח אבן, למשל, אבן שגילה 500 מיליון שנה, ואתה עובד על זה, יש לך תחושה מדהימה. כי מי אני הקטן, שאני כולי איקס שנים בודדות, ליד אבן שם, ושאני אומר 500 מיליון שנה, אנשים בהלם. ביחוד אם הם דתיים אומרים, מה אתה מקשקש להיות עולם 5,700 שנה ולא יותר. אז זה היופי שבאבן. פסל אצלי, כן. אני עובד על אבנים, בדרך כלל אבנים גולמיות, מולטיכרומיות, לא מעט מאוד על שיש חלק לבן. אבנים שיש בהם גם צבעים וגם צורות. כי בדרך כלל הבעיה המגרעת של פיסול וצבע בשיש, שזה מונוכרומי. עוד שבציור אתה יכול להכניס צבע וכל מה שאתה רוצה. ואבן לכאורה זה איננו, אבל יש אבנים, הנה כמו האבן הזאת שיש פה. איך בכלל היה המעבר שלך מהציור אל הפיסול? המדריכה שלי בציור, דפנה פריד, שציירתי אצלה, היא שואלת אותי יום אחד, דן, אתה פיסלת אי פעם? אז אמרתי, כן, בתור ילד, אצל שטרן שוס, הפסל שטרן שוס, שאבני היה לו הסטודיו הראשון ברחוב פרישמן בתל אביב, היו לו שטרן שוס היה הפסל, אבל בתור ילד זה לא נקרא. ומאז לא פיסלתי. אז לקחה גוש חמר, דפנה, והציבה לי על השולחן, ונתנה לי גזיר עץ. חסר צורה. לכאורה חסר צורה. צורה נהדרת הייתה. אמרה, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. ומאותו רגע חדלתי לצייר, ועברתי לפיסול. עברתי בפיסול בחימר תחילה. היציקות, היה לי קצת לא נוח עם היציקות, כי זה לא אני עשיתי את היציקה. יש קשר בין העובדה שזה אבן טבעית למושגים האלגוריים, או לשמות, או לאגדות, כאילו, יש חיבור בין החומר לבין הנושא? בעקיפין. גם הפסלים מחימר והיציקות בברונזה, גם הם יש להם שמות. לכל פסל שלי יש שם. עכשיו, השם שאני נותן, הוא לא מחייב אף בן אדם. כי אוקיי. כל אחד יכול לראות בזה מה שהוא רוצה. זה מה שאני ראיתי. ואת השם אני נותן, לפעמים זה בא מההתחלה. אוקיי. אבל לפעמים, תוך כדי עבודה, פתאום נוצר משהו, זה שוב, זה עניין אסוציאטיבי. Okay. התלבש לי על איזה דבר, או הומוריסטי, או זיכרון של משהו, ואני נותן את השם. אני חושב שלא לתת שמות לפסלים,
אם הם לא אבסטרקטיים. באבסטרקט אין שום דבר, אתה יכול לתת מה שאתה רוצה, אבל זה חשוב. אתה לא מופשט בכלל, אתה פיגורטיבי לגמרי, אבל בתוך העולם הפיגורטיבי אתה מאוד מטפל במעוף, בחופש, ב... כן. יש, נכון. יש לך מרחב מאוד גדול נכון, לאינטרפטציה כן, של כן. הצופה. נכון, אני פיגורטיבי כן, אבל לא ממש. אני, אם אני יכול להגדיר את עצמי, הייתי אומר שאני אקספרסיוניסט. כלומר, פיגורטיבי כן, אבל עם המון ביטוי עצמי שלי, רגש, כל סוגי הרגשות, כעס, אהבה, פחדים, חרדות וכדומה, ובריחה מהפרופורציה והסימטריה הקלאסית. אצלך באומנות שלך יש גם, מה שנקרא, על פי הגדרה שלך, התייחסות, נגיד, לתרבות או לסביבה מסביב? אם אני מבשל את הפסל הזה שאתה רואה פה במרפסת, שאני קורא לו די, זעקה די, הדי הזה הוא די למלחמה, די לעוול, די לשחיתות. יש לנו המון דברים שאנחנו כחברה נורמלית צריכים לצעוק די. לא כולם צועקים די, כי אם כולם צועקים די זה היה אחרת, היינו נמצאים ברחובות על הבריקדות. אבל רוב האנשים פה מקבלים את הדין ומקטרים בבית. האומנים, חלקם, מבטאים את זה פיזית. אני לא יוצא, אני אין לי היום את היכולת. אם הייתי מתחיל את האומנות הפלסטית שלי בגיל 16, אז הייתכן שהייתי מגיע למרחבים אחרים לחלוטין. אבל אני את כל חיי עד גיל 60 הקדשתי לרפואה ולכירורגיה פלסטית. ואין לי מה להתבייש בהישגים של אז. ואני היום לא אתחיל ללכת ולבנות מבנים של ברזל ומוטות ודברים כאלה, למרות שהרעיונות קיימים. כן. אז אני מצטמצם ביכולות שלי, הפיזיים, במה שיש לי. הפסלים של דני הם פסלים טעונים מאוד. אם אנחנו מדברים בכל אומנות על יחס בין מבנה או צורה לתוכן, אצל דני שני הדברים האלה כל כך מתמזגים וכל כך משתלבים. מצד אחד התוכן. זה תוכן שהוא מאוד מאוד עשיר ברגשות, והדמויות והתופעות שהוא מפסל הן דמויות ותופעות שכל אדם ואדם חש משהו כלפיהם. כולנו מכירים, כי התרבות יצרה אותם. אבל הוא מוצא את המיוחד שבכל אחד מהם. לכאורה אפשר היה לייצר מהאבן הזאת עוד אלפי דברים, וכל אומן עם האומנות שלו. אבל תמיד יש לי הרגשה לגבי הפסלים שדני מביא הביתה, שרק את הפסל המסוים הזה אפשר היה ליצור מהאבן המסוימת הזאת. אני זוכר טוב את תקופת הציור, כי אני חלמתי על זה כשעבדתי עוד בסורוקה, ואמרתי, אני אפרוש מהעבודה הרפואית המוסדית, כי המשכתי אחר כך באופן פרטי. ולמדתי ציור אצל מורה פרטי, אדם לא מוכר, הוא בוגר אקדמיה בהולנד, בשם אבי קוראתי, מדהים בידע שלו, ביכולת של העברת הידע האומנותי, רב תחומי. והתחלתי בשמן, ולימדתי טוב את כל השלבים של החלקים, ואיך מורכים ואיך שמים ואיך... כמו שצריך. והיינו הולכים יחד לנווה צדק עם, עם הסטטיב, מעמידים את הקן, שמים בעד קנבס ממוסגר, ויושב ומצייר.
באוקטובר 2011 הודיעו ביום חמישי ברדיו, בטלוויזיה, שגלעד שליט השתחרר ביום שלישי, כלומר בתוך שלושה ימים. יום חמישי, טסתי לחולדה, לקחתי אבן זאת, היא הברדיליו, שיש ברדיליו מאיטליה. אתה רואה שכאן היא גולמית, הרבה יופי אין לה, אבל היא יפה מאוד, אחרי שאתה רואה את הפנים שלה, וזה אחרי שיוף. ופיסלתי את שחרורו של גלעד שליט בפסל שאני קורא לו לחופש נולד. זה היה מיועד אליו, וסיימת אותו בחמישה ימים. עבדתי כמו משורם, נדמה לי שלא ישנתי בכלל, אבל, וזה היה מוכן כבר ליום שלישי, אבל לא ידענו, אף אחד לא ידע אם האמנם הוא ישוחרר. אז לא חרצתי את התאריך עד אשר הודיעו בצהריים, הוא דרך על אדמת ישראל. אז לקחתי את החרט וחרצתי פה את התאריך 18/10/2011. אז הפסל מבטא את שחרורו של אדם כלשהו, מכלא כלשהו, אם זה כלא רעיוני או כלא פיזי, כאשר שבר את החומות שהוא כלוא בהם, הנה השברים של העצמות, של האבנים, של השברים של האבנים שנפלו עם שחרורו, ופניו למעלה אל החופש, אל האור. אני לתל אביב, וכל שנות חיי עד אוניברסיטה חייתי בתל אביב, למדתי, שיחקתי, תמונת ספורט, הייתי בימייה של הפועל, והייתי שעתי בצבא בגולני, אחרי קורס צינים, הלכתי ללמוד רפואה, למדתי בירושלים, סיימתי את הלימודים, התמחיתי בכירורגיה פלסטית ברמב"ם, חיינו בחיפה 12 שנה, ואז הזמינו אותי לבאר שבע להקים את המחלקה הפלסטית שם. ירדתי לבאר שבע לעוד 12 שנה, המשפחה סבלה, אשתי הייתה צריכה להפסיק עבודות אקדמיות ולהתחיל מההתחלה, אבל מה לא עושים בשביל הקריירה של הבעל, בעצם של המשפחה. ואמרתי לעצמי, בתוך כדי הדברים, אני לא אשאר כל חיי שם. אני ב-55 אפרוש. ולך ללמוד אומנות. זה היה חלום חיי. כי למדתי אומנות ספורדית פה ושם, קורסי ערב בבצלאל, ולמדתי פה ציור ושם פיצול קצת. ובגיל 55 פרשתי. כולם אמרו, אתה משוגע? אז אמרתי, תישארו שם, אני הולך ללמוד אומנות. ולמדתי אומנות, למדתי ציור, ואחר כך הגעתי לפיצול, כמו שסיפרתי לך קודם. והיום אני פה. Thank you.